מה זה ביחד? תמיד יחד, הכל יחד, מגדלים את סוכי ביחד. אבל הרגע המכונן הגיע איפשהו במאי אשתקד, ערב יום העצמאות, מלון בראשית. הם יוצאים לחוויה קולינרית, מין תחושה פנימית לחשה לה, כי מהמכתש תצא טבעת. אבל היא מדחיקה כדי לא להתרזר. ממתינה עד בוש, הארוחה מסתיימת, נאדה. אין טבעת, אין מסוים. בצר לה, הולך לישון. מסתבר בדיעבד שהוא המתין לשעת חצות, הוא מעיר אותה בשנתה, וכך שהיא מפעקת, הנה הדרוטות, היא בקושי פוקחת את האפיים שלה, מוצאת אותו בתנוחה של קריאת ברך, בידו טבעת, תוך שהוא שואל אותה, עדן, את תנסעי לי?